טוב, אנחנו נדבר קצת היום, נדבר קצת דיבורי אמונה וביטחון, קבלת האיסורים באהבה. ראינו במשך הדורות, אלפי שנים, יהודים הלכו למוקד באינקוויזיציות, מסעי הצלב, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, גלויות, גלות עשרת השבטים הראשונה, גלות בית ראשון, גלות בית שני, גירוש ספרד, מלחמות עולם, השואה הארורה, מלחמות ישראל, ייסורים, מחלות. ועם כל זה, תמיד, תמיד, אני יודע, ריבונו של עולם, אתה הוא האבא הטוב והמטיב, שאתה עושה את זה רק אך ורק לטובתי. ואני מקבל את זה באהבה ובשמחה, ואני אמשיך להתחזק בתור אווירת שמיים. אני כל מה שאני מקפיד, אני אמשיך להקפיד עוד יותר. וראינו כאלה יהודים. אומרים משל, מספרים משל, זה אבא שלקח את בנו לכאב ולטיפול שיניים, כאבי שיניים, ולקח אותו לטיפול. ילד קטן, והילד שם, הרופא, עושה לו שם טיפול, שורש, והילד צועק, וכואב לו. ואבא נמצא שם ליד, ואבא מחזיק אותו, שלא יזוז, ויחזיק את הפה, שלא יפתח, שלא יסגור. נו, אבא אכזרי. חס ושלום. הילד אומר לאבא, אבא, אני יודע, אבא, שאתה רוצה טובתי. אני יודע שאתה לא אכזר. אתה יודע שרק כך יהיה לי טוב. אותו דבר. אני מבין שאתה עושה לטובתי. כך תגיד לבורא עולם. ותדעו לכם, שכמה שאנחנו יותר ויותר נקבל באהבה את מה שבורא עולם מביא עלינו בכל מצב, נכון שזה קשה וזה קל להגיד, והשם יזכה אותנו שנתחזק כולנו ביחד בעניין הזה, שלא רק יהיה לנו קל להגיד, שנוכל גם ליישם את זה. ועצם האמירה, עצם הדיבורים, זה עצמו מביא לאדם את הכוח מתי שצריך. כי אין דבר כזה, העולם הזה הוא לא עולם חלק, הוא לא עולם של שלווה ונחת. מספרים על יעקב אבינו, ביקש יעקב לשבת בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. וכמה איסורים הוא עבר, מבטן אמו, היה עשיו, יצא החוצה, עשיו לא עזב אותו. ברח ממנו, אליפז רדף אחריו, ברח ממנו, הגיע ללבן, שניסה לרמות אותו 20 שנה, ושיגע אותו, ויום אחר אני חורף, וקרח בלילה, שחום היום, רואה צון, רימה אותו 100 פעמים, 10 מונים, בורח ממנו, בעשרו של עשיו נלחם איתו, הצליח לברוח ממנו, צרת דינה, רחל נפטרה בדרך, בנימין נולד, הוא אומר, סוף סוף זהו, גמרנו, אני רוצה לשבת קצת לעבוד את השם מתוך מנוחה, בשביל הדעת קצת. אומר בורא עולם, לא, לא בשביל זה באת לעולם, בשביל לעבוד אותי כשטוב לך, כשנוח לך, כשמסתדר לך. תודה רבה, אני לא צריך מלאכים, אני לא צריך מלאכים. מלאך עובד את השם בלי איסורים, בלי ניסיונות, בלי כוח בחירה, בלי קשיים. אבל אנחנו מעל המלאכים, כי אנחנו עובדים את השם גם כשקשה. מספרים על זה סיפור יפה, שאנחנו ממחיש את הסיפור שלפעמים, שאדם צריך לדעת, לפעמים, עצם קבלת האיסורים, קבלת מה שעובר על האדם, לא חייב להיות איסורים של מחלות, אני מדבר דווקא על דברים שלא חייב להיות מחלות, או תאונות, או מישהו שנפטר חס ושלום, יש לנו את היום-יום, את הקשיים של הפרנסה ביום-יום, יש לנו את הקשיים של חינוך הילדים, יש את הקשיים של שלום בית, הסביבה, עבודת השם שהולכת קשה, יש כאלה שכואב להם שהם לא מצליחים לעבוד את השם, הכל זה איסורים. חז"ל אומרים, אפילו רוצה פרוטה, רוצה לשלם לנהג 5 שקל, יצא לו שקל, יצא לו 2 שקל, טעה, מכניס את היד עוד פעם לכיס, גם זה איסורים. אם יקבל את זה, זה יכפר לו על המון עוונות. נספר סיפור קצר, סיפור. מספרים על צדיק אחד, קראו לו רבי לוי יצחק, כהנא מויז'ניצה, שהיה עני מרוד, אין מה לאכול בבית, האישה והילדים, מצב כלכלי קשה. היום מצב כלכלי קשה, או מה שהיה פעם. היום יש לנו קלוקסוס, יש לנו שפע, יש לנו כל טוב. אבל אז מצב כלכלי קשה באמת, אין בבית לחם לאכול. אז היום אומרים, איך הפרסומת אומרת? אמא, אין עוף לשבת.
יפתח לנו אוף לשבת. נכון, אני מסכים שבדור שלנו זה עניות, מי שאין לו אוף לשבת. אבל בדורות הקודמים לא היה פת לחם. לא היה פת לחם, עניות אמיתית, שאדם יכול למות מרעב. לא שמענו בדורנו מישהו שמת מרעב, יהודי שמת מרעב. לא ראיתי צדיק נעזב וזרום מבקש לחם. אין דבר כזה. אז היהודי הזה היה קשור לרב הגדול, מנחם מנדל מרימנוב, הצדיק הדגול, זכר צדיק וקדוש לברכה, ואשתו ידע שהוא נוסע כל הזמן לרב שלו, והיא שומעת שהרב שלו, הרב של בעלה, הרב של המשפחה, האדמור, הצדיק והקדוש, פועל ישועות. כמה אנשים סיפרו על ישועות, בשידוכים, בשלום בית, בפרנסה, בחינוך ילדים. ובעלה, כל הזמן הולך. מה הבאת מהרב? קיבלתי חיזוק בעבודת התפילה, קיבלתי עצות איך להתחזק בגמילות חסדים, איך בלימוד תורה, איך בתיקון המידות, איך בדבקות בשם, ביטחון בשם, אמונה. כן, אבל מה הפרנסה? מה עשית בשביל הפרנסה? אשתי היקרה, את לא יודעת להגיע לרב, להגיע לצדיק. הרב נמצא בעולמות העליונים, קדוש וטהור, הוא מרחף שמה. וזה מפריע לצדיקים שבאים מדברים איתם על ענייני גשמיות של העולם הזה. צדיקים עדיפים שיבואו התייעצו איתם על אמונה, על ביטחון, על יראת שמיים. אנשים באים, מה? פרנסה, פרנסה, בריאות, פרנסה, בריאות. אנחנו מקבלים טלפונים, אנחנו יודעים מה רוצים רוב העולם. ובעלה הצדיק אמר לה, אשתי, אני מתבייש, אני מגיע לאדמור, אני מדבר איתו, הוא מדבר דברים כאלה גבוהים, רוחניים. אני מתבייש לדבר איתו על כסף, על לחם ועל חלב, על עופות. כל פעם שהוא נוסע, תעשה טובה, תתחנן, אני מבטיח. אבל הוא היה שוכח, גם הוא לא היה שם. מגיע, קדושה, טהרה, קודש קודשים היה הרב שלו. הוא מדבר איתו רוחניות, איך לחזק אותו. זה חזר הסיפור כמה פעמים, והמצב בבית הגיע ממש למצב קשה, בלתי נסום, אישה לא יכולה לשאת את זה. אז היא אמרה לבעלה, תשמע, בעלי היקר, אני אוהבת אותך, יניבי, ירוחי, ינשמתי, הכל טוב ויפה. אבל תדע לך, שאם אתה פעם הבאה לא מביא ברכה מהרב לישועה, אתה לא נכנס הביתה. אני לא פותחת לך את הדלת. ידע שבעלה צדיק, אם לא תיתן לו להיכנס, הוא ישן בחוץ, והוא לא יכעס עליה. הוא לא יקפיד עליה, כי הוא יודע שמה היא עושה? היא עושה נגדו, היא רוצה את טובת המשפחה, טובת הבית. הפעם אמר, באמת, מכל הלב, אני אדבר עם הרב על זה. הגיע לרב, וראה את הרב, אחוז שרעפים כולו, בקדושה עליונה, וכבר נמצא ברוח הקודש, ברחב בעולמות, ולמד תורה ואומר שיחות עמוקות, התבייש, התבייש. וגם חוץ מזה, הרב מדבר דברים כל כך גבוהים, גם הוא התחיל לסחף אחרי הרב, שכח בכלל מה הבטיח לאשתו, איי איי איי, שכח. היה שם תקופה ארוכה, רוצה לחזור הביתה, נזכר, וואי, הבטחתי לאשתי, אבל הוא לא מסוגל להיכנס לרב, לבקש ממנו דברים גשמיים, דברי העולם הזה. איך אמר שלום המלך, הבל הבלים, הבל הבלים אמר כהלת, הכל הבל. הוא לא מסוגל, הוא לא מסוגל. אמר, אני מעדיף להישאר פה, מאשר להגיע הביתה ולישון בחוץ. נשאר שם. יום אחד הרבי קורא לו, אדמור קורא לו, תגיד לי, מה המצב הפרנסה שלך? מה המצב בבית? לחם, חלב, תפוחי אדמה, דברים כאלה, אני מדבר על בשר, אני מדבר על שניצלים, אני מדבר על אנטריקוט, וכל מיני קבבים, וכל מיני שישליק, אני יודע מה יש, מה יש עוד, שווארמה? מי מדבר על זה? הרב שואל, לחם חלב? יש או אין? הוא אומר, ברוך השם, כבוד הרב, לא חסר לי כלום, יש לי כל טוב. התבייש. הרב מסתכל עליו, אומר לו, תגיד לי, אתה חושב שאני לא יודע שאין לך כלום? אין לך בבית כלום, אני יודע שאין לך כלום. אבל תדע לך, אתה שימחת אותי עכשיו. יהודי, שאני מחכה, באים אליי אנשים, בוכים על הצרות שלהם. סוף סוף אני שומע יהודי שאומר, ריבונו של עולם, יש לי כל טוב, לא חסר לי כלום. אתה שימחת אותי, השם יעזור לך, שיהיה לך כל טוב, שפע, ברכה והצלחה, וכן היה. כל טוב לכם.